איזה כיף לראות אתכם פה. אני אציג את עצמי. אני דני, מפתח פרונט-אנד במשרד בתל אביב. מאוד כיף להזמין אתכם למשרד החדש שלנו. יכול להיות שחלקכם היו כבר במשרד הקודם ברוטשילד. אנחנו עברנו לפה לפני חודש בערך. יש לנו עכשיו ספייס מאוד גדול למיטאפים, אנחנו מתכננים לעשות עוד מיטאפים בעתיד, אז תספרו גם לחברים שיבואו. ואני רוצה קצת לעשות הקדמה, לספר לכם, סיפרתי כבר על המשרד, לספר לכם קצת על מה אנחנו עושים פה במשרד. ואני שומע אנשים ששואלים אותי אם יש פרונט-אנד בפייסבוק. שאלה מעניינת, אבל מסתבר שכן, ויש פרונט-אנד אפילו פה בתל אביב. אני רוצה קצת לתת לכם טעימה מהקבוצות שעושות פרונט-אנד כאן במשרד. אז קודם כל, מובייל ווב של פייסבוק. את פייסבוק כולכם מכירים, כולכם יודעים שיש מובייל ווב. אם אני הולך ל-m.facebook.com, אני יכול לקבל גרסת מובייל של פייסבוק, ובעצם לא כל מובייל ווב מפותח פה, אבל חלקים עיקריים של מובייל ווב מפותחים פה, ויש פה קבוצה שאחראית לסנכרן ולהסתנכרן עם קבוצות אחרות בפייסבוק. ולדאוג שהפיתוח של המובייל ווב ילך חלק. יש לנו קבוצה פה שמחברת כלי דאטה, רפרזנטציה של דאטה לפייסבוק כמו וורקפלייס. מי שמכיר את וורקפלייס, זה בעצם פתרון של פייסבוק שמאפשר להשתמש בפייסבוק בתוך הארגון הפנימי. הפיצ'רים שהקבוצה הזאת עושה מאפשרים לעשות ויזואליזציה של דאטה, לחבר אותם לכלים כמו workplace ולעשות sharing של הדאטה הזה בכל מיני צורות. כאן אנחנו רואים דוגמה אחת של sharing והאפשרות להוסיף אנוטציות ולעשות comment על הדאטה בתוך פוסטים. ויש קבוצה שאני נמצא בה, שנקראת core visualization, שבעצם אחראית על ליצור UI לדאטה בפייסבוק. פייסבוק, כמו שאתם יודעים, זה חברה עם המון דאטה, ובפייסבוק יש המון כלים פנימיים מקבילים לכלים שקיימים בשוק, כמו גרפנה, כמו SQL Workbench, שבעצם מפותחים in-house בפייסבוק, ומשתמשים בהם בשביל לצרוך דאטה ולעשות ויזואליזציות על דאטה. זה דוגמה של כלי פנימי שבעצם אפשר לנו ליצור דשבורדים על הדאטה, וכל ה-UI הזה מפותח כאן בתל אביב. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? בעצם יש לנו שתי שיחות עיקריות. השיחה הראשונה של גלעד, אחרי זה אנחנו נעשה הפסקה קצרה, ואז תהיה שיחה נוספת של נועם, שהוא גם מפתח פרונט-אנד פה במשרד. בהפסקה אנחנו רוצים להראות לכם קצת את המשרד, אבל כנראה לא כולם יוכלו להשתתף בסיורים האלה, בגלל שאנחנו מוגבלים מבחינת כמויות האנשים שאפשר להראות להם את המשרד, וגם הקבוצות צריכות להיות יחסית מצומצמות. אז רשמתי פה URL שתרשמו אותו עכשיו, ואני גם ארשום אותו אחרי זה על איזשהו דף בחוץ. בבקשה תירשמו ב-URL הזה. מי שרוצה לעשות סיור קצר במשרד, זה יהיה סיור של 15 דקות פה בקומה, אנחנו לא נספיק לעבור בכל הקומות. נראה לכם קצת מה יש פה בקומה, נראה לכם איך הספייסז נראים, איך חללי העבודה נראים. והכי חשוב, זה לא המיטאפ היחידי שיהיה פה, אז מי שלא יספיק לסיורים האלה, יוכל לבוא למיטאפ נוסף ולראות שוב את המשרד. וזהו, אני מאחל לכולנו שיהיה כיף. שלום לכולם, וואו, יש מלא אנשים, איזה כיף זה. קודם כל תודה שבאתם. ואני הולך לדבר היום על שיתוף קומפוננטות. זאת בעיה שאני בטוח שכמעט כולכם מכירים, כמעט כולכם הייתם צריכים לשתף קוד בין כל מיני פרויקטים, ועשיתם את זה בכל מיני דרכים כאלה ואחרות. ואנחנו הולכים לדבר היום קצת על מה הקשיים שיש בשיתוף קומפוננטות, איזה פתרונות יש בשוק, מה היתרונות והחסרונות שלהם, וקצת על ביט, ולהראות איזשהו דמו של איך אנחנו עושים את זה היום בעזרת הכלי שלנו ואת הפלואו שלנו. זהו, מקווה שתהנו. קצת על עצמי, אז קוראים לי גלעד שוהם, אני עובד בביט, זה לא קשור לביט של הכסף, למקרה שתהיתם, משהו אחר לגמרי, תכף נדבר על זה בהרחבה. הייתי בממרם הרבה שנים, אחר כך עבדתי בסייסנס, היה לי סטארט-אפ משלי, ואחר כך הצטרפתי לביט. חוץ מזה אני מאוד אוהב לדבר בכנסים ולכתוב כל מיני בלוג פוסטים. זהו. אז כולנו היום נמצאים בעידן הקומפוננטות,
כולנו עוברים יותר ויותר להשתמש בקומפוננטות בכל מיני עולמות שונים. המונח הזה נהיה מאוד מאוד נפוץ, ומהרבה סיבות טובות. אם נסתכל קצת על כל מיני עולמות תוכן שונים, נראה שבעולם האינפרסטרקצ'ר עברנו מכל מיני שרתים פיזיים ל-VMs, ומשם אחר כך לקונטיינרים של דוקר ודומיו. בעולם הבקאנד עברנו ממונוליטים למייקרו סרוויסז, לסרוורלס פונקשן, גם בעולם הפרונט-אנד, אם פעם היינו מרנדרים דפים שלמים, היום אנחנו יותר ויותר עוברים לנושא של קומפוננטות קטנות יותר, React, View, Angular, Web Components, גם בעולם ה-API ובעולם ה-Repositories, ככה שכולנו מכירים את התהליך הזה של מעבר מחלקים גדולים לחלקים קטנים, כמובן יש בזה הרבה היגיון, זה מאפשר הרבה הרבה דברים, אבל בכל אופן זאת עובדה נתונה ולכן לא נתעכב על למה זה טוב. אז מה בעצם היום אנחנו עושים ומה אנחנו רוצים לעשות? מה שאנחנו רוצים היום לעשות זה יותר ויותר לבנות תוכנה באמצעות קומפוזישן של קומפוננטות. אנחנו לא רוצים לכתוב כל הזמן את אותם קומפוננטות שוב ושוב ושוב, אנחנו רוצים לקחת קומפוננטות מוכנות, יכול להיות קומפוננטות של UI, זה יכול להיות קומפוננטות של, של Node, כלומר כל מיני utils function, דברים כמו Lodash ורמדה, זה יכול להיות queries של database, זה יכול להיות queries של GraphQL, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה לנסות כמה שיותר להשקיע מהזמן שלנו בלחבר קומפוננטות ולכתוב רק את מה שאנחנו באמת צריכים ולא לבזבז זמן על לכתוב את אותם דברים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. שתי הבעיות העיקריות שיש לנו היום בעולם של שיתוף קומפוננטות זה דבר ראשון, איך מייצרים קומפוננטות ומשתפים קומפוננטות ואיך מוצאים קומפוננטות כדי קומפוננטות שמתאימות לשימוש שלנו. אז בואו נדבר טיפה על כל אחת מהבעיות האלה ונראה מה היא בעצם מכילה. אז בעולם הדיבלופמנט יש לנו קודם כל את הנושא של לעשות איסוליישן לקומפוננטה. מה זה אומר איסוליישן? יש לי אפליקציה, יש בתוכה כל מיני קומפוננטות, כפתורים, ליסטים, נכבה לי פה המסך, אחלה, כל מיני כפתורים, ליסטים, קומבו בוקסים, ואנחנו רוצים לקחת את הקומפוננטות האלה מתוך האפליקציה, להגיד הנה קומפוננטה, ולהעביר את זה לפרויקט אחר שיוכל להשתמש בזה גם. הנושא השני זה אחרי שהשתמשנו בקומפוננטה הזאת במקום אחר, אנחנו רוצים לעשות שינוי בקומפוננטה הזאת, אנחנו רוצים לתקן איזשהו באג או להוסיף פיצ'ר מפרויקט אחר, ואחר כך לסנכן את כל השינויים האלה חזרה לפרויקט המקורי ולפרויקטים אחרים שמשתמשים בקומפוננטה הזאת. זה שתי הבעיות הראשונות בעולם הדיבלופמנט. בעולם הדיסקאברי, בעצם יש לנו גם שלוש בעיות עיקריות. הבעיה הראשונה זה search, איך אנחנו מוצאים קומפוננטה, איך אנחנו מוצאים קומפוננטה שקשורה לקונטקסט שאנחנו מחפשים. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו רוצים קומפוננטה, אם אנחנו מדברים על React, אנחנו רוצים קומפוננטה שהיא קשורה ל-React ולא למצוא איזה קומפוננטה של Angular או של View. אנחנו רוצים קומפוננטה שמתאימה לגרסה שאנחנו משתמשים בה, אנחנו רוצים קומפוננטה שמתאימה לארכיטקטורה שלנו וכל מיני דברים כאלה, ואיך אנחנו מוצאים את הקומפוננטות האלה. נדבר עוד מעט על כל מיני פתרונות. הנושא השני זה איך אנחנו חווים את הקומפוננטה הזאת. אז נניח שמצאנו איזושהי קומפוננטה בגיטה, ב-NPM, לא משנה מה, איך אנחנו יכולים לשחק עם הקומפוננטה הזאת, לראות אותה, אשכרה, להפעיל אותה, ולראות איך היא מרגישה לנו ואיך היא מנגנת לנו ואם היא באמת טובה לנו. והדבר השלישי זה איך אנחנו בוחרים את הקומפוננטה. אז יש לנו כל מיני קומפוננטות, 4 קומבו בוקסים, ואיך אנחנו יודעים איזה קומבו בוקס, איך אנחנו יכולים לבחור את הקומבו בוקס שהכי מתאים לנו. אנחנו רוצים להסתכל כל מיני דברים כמו טסט קאברג', איזה טסטים יש, איך הדוקומנטציה של זה, אם זה מתאים לקונטקסט שלנו, מי משתמש בזה, כמה משתמשים בזה, מי פיתח את זה, מתי זה עודכן, המון המון דברים שעוזרים לנו לקבל החלטה באיזה קומפוננטה אנחנו משתמשים. כל הדברים האלה היום די קשה לנו להשיג אותם. חוץ מזה יש עוד כמה בעיות שלא נרחיב עליהם יותר מדי כרגע, אבל בעיה ראשונה זה נושא ה-dependencies, איך מנהלים dependencies בין קומפוננטות ובין הפרויקט שלי לקומפוננטות. אני מניח שרובכם מכירים את הציור המפורסם של כל מיני דברים ומשקלים שבסוף יש חור שחור ואחר כך את node modules של NPM שהוא הרבה יותר כבד מכל חור שחור. נושא סבוך. הנושא השני זה version management, איך מנהלים גרסאות של קומפוננטות, במיוחד כשמגיעים לסקל של קומפוננטות, איך מנהלים גרסאות, איך מנהלים את ה-dependencies ביחד עם הגרסאות. והנושא האחרון זה נושא ה-permission, איך אנחנו מאפשרים לאנשים מסוימים לראות את הקומפוננטות, לאחרים לערוך את הקומפוננטות, ולא מייצרים איזשהו בלגן שלם שפתאום מישהו דופק לנו את הקומפוננטה, או שמישהו לא יכול לשנות את הקומפוננטה והוא עכשיו תקוע. וזה בעצם כמה בעיות.
אז בואו נדבר טיפה על מה יש היום באקוסיסטם שמתעסק בכל אחד מהדברים האלה. אז בנושא הדיבלופמנט יש לנו כמה פתרונות. פתרון ראשון זה לעשות shared libraries. אנחנו לוקחים איזשהו ריפו, שמים שם את כל הקומפוננטות שלנו, פמלשים את זה ל-NPM, אומרים הנה, תעשו NPM install, קחו, יש את כל הקומפוננטות של הארגון שלנו. דבר נוסף שאנשים עושים זה monorepos. monorepos עם כל מיני דברים כמו לרנה, כמו yarn workspaces וכל מיני כאלה כדי שיהיה לנו יותר קל. ומולטי-ריפוז, אנחנו מפצלים כל קומפוננטה או כל סט של קומפוננטות לריפוז נפרדים, ויש לנו בסוף מלא קומפוננטות. בעולם הדיסקאברי, יש לנו קודם כל את גוגל, שעוזר לנו למצוא דברים, אבל לא עושה עבודה מדהימה בלמצוא קוד, כי הוא לא בנוי בשביל זה. יש לנו את אתרי הדוקס של הספריות הפופולריות, האתר של, לא יודע, של בוטסטראפ, של מטיריאל UI, וכל מיני כאלה ששם אנחנו מחפשים, שם אנחנו חווים ורואים את הקומפוננטות ויכולים לשחק איתם בדרך כלל. יש לנו כל מיני כלים כמו סטוריבוק שמאפשרים לנו להראות את הקומפוננטות שלנו ולחוות קומפוננטות פנימיות לארגון שלנו, ויש לנו כל מיני דברים של, שהם סנדבוקסים למיניהם, כמו קוד סנדבוקס שמאפשר לנו בעצם איזשהו לייב אדיטינג ושארינג של, של קומפוננטות, של, של הסניפטים וכל מיני כאלה. בעולם הקונספשן יש לנו היום בגדול את NPM ויארן ופקאג' מנג'רס למיניהם. יש חלק מהאנשים שעושים קופי פייסט, אל תעשו את זה, זה ממש רע. אני בטוח שכולכם עשיתם את זה, אל תשקרו. אוקיי, אז בואו טיפה נדבר באמת על היתרונות והחסרונות של כל אחד מהשיטות האלה ומה היא מאפשרת. אז יש לנו את כל עולם המונוריפו ואת עולם המונוליטים, זה לא בדיוק אותו דבר. שימו לב שאני לא רוצה להיכנס פה לוויכוח של האם עדיף מונוריפו או מולטי-ריפו וכל מיני כאלה, זה ויכוח שיש לכל אחד הרבה דעות עליו והוא מאוד מאוד טעון. אני מדבר פה בעיקר על הנושאים שקשורים להיבט של שיתוף קומפוננטות בארכיטקטורות האלה. מי שרוצה אחר כך לריב על זה בצד, בכיף. אז כשאנחנו מדברים על מונוריפו ומונוליטים, רוב הדברים משותפים, לכן שמתי אותם ביחד. אז קודם כל די קל לנו לעשות סטאפ, אנחנו עושים סטאפ פעם אחת לריפו שלנו, הכל אחלה, אנחנו יכולים ליצור קומפוננטות בקלות, עושים new file בדרך כלל, אנחנו יכולים לשנות בקלות, אנחנו יכולים לנהל את כל הדיפנדנסיז בקלות, כי הכל מחובר והכל מסונכן. מצד שני, קודם כל נושא הדיסקאברי, איך אנחנו מוצאים את הקומפוננטות? אם יש לנו מונוריפו ענק, אז איך אנחנו יודעים איזה קומפוננטות יש לנו? הדבר היחיד שיש לנו היום פחות או יותר זה ללכת לחפש בפייל סיסטם בתקווה שהסטרקצ'ר מספיק טוב, כמובן שיש בזה הרבה חסרונות וזה לא מספיק. נושא הסקייל, היום לדעתי אין הרבה חברות גדולות, והחברה היחידה שאני יודע שהיא באמת גדולה שהצליחה אשכרה לעשות מונוריפו זה גוגל. זה מגיע עם המון המון בעיות שקשורות לאיך גיט מתמודד עם דברים כאלה גדולים, איך כל מיני קלונינג, כמה זמן זה לוקח, וזה אוסף של בעיות, איך מנהלים את ההרשאות של זה, איך מנהלים את הברנצ'ים, איך מנהלים כל מיני, איך לא מייצרים קפלינג בכל מיני דברים, ובעצם מייצר המון המון קשיים. הרבה חברות משתמשות בזה, זה טוב בסקל מסוים, אבל קשה בהרבה היבטים אחרים. מולטי-ריפו, אז קודם כל מולטי-ריפו זה מאוד סקיילבל, אין בעיה, תפתחו כמה ריפו שאתם רוצים, הכל טוב. יש לכם בעצם דיקפלינג וקפסוליישן, כל אחד צוות אחראי על ריפו, או מישהו אחראי על ריפו, הפרדת אחריות מאוד מאוד ברורה וטובה, וזה מעולה. וכשאתם לוקחים משהו, כשאתם רוצים משהו, אתם יכולים לקחת משהו מאוד ספציפי, ולקחת רק אותו. מצד שני, יש המון אוברד, אם אנחנו מדברים על קומפוננטות ובעולם אידיאלי, היינו רוצים לייצר ממש קומפוננטות קטנות, כלומר היינו רוצים שקומבו יהיה קומפוננטה ובטן יהיה קומפוננטה ועדר יהיה קומפוננטה, אז תחשבו כמה מאות קומפוננטות יש לנו בכל אפליקציה סטנדרטית, ואני לא מדבר אפילו על ארגונים גדולים שיש להם הרבה אפליקציות, אלפי קומפוננטות, תנסו עכשיו ליצור אלפי ריפוז ולנהל אותם ולתחזק אותם, ממש ממש כאב ראש, לוקח המון זמן והמון משאבים. איך משנים קומפוננטה כשיש מולטי-ריפוז? אז לקחתם קומפוננטה, השתמשתם, יש באג, איך אתם מתקנים? אתם צריכים עכשיו ללכת לעשות פורק, לעשות קלון, לשחזר את הבאג, יש לכם עכשיו סביבה נקייה, אתם לא מחוברים לפרויקט שבו יש לכם שחזור של הבאג, ואתם צריכים עכשיו להתחיל להתעסק בזה. אחר כך אתם צריכים להחזיר את זה חזרה, אתם צריכים לעשות פול ריקווסט, אתם תלויים במישהו אחר שיאשר לכם את זה, אתם לא יודעים מתי, האם הוא יאשר, מתי הוא יאשר, ובינתיים אתם תקועים, ובסוף אתם אולי עושים פאבליש בשם אחר, וכדי לפתור את הבעיה הזאת. Shared libraries, מצד אחד גם קל מאוד לעשות לזה סטאפ, יש ריפו אחד, עושים לו סטאפ פעם אחת, הכל מעולה, פעם אחת עושים install, כל הקומפוננטות קיבלתם בכיף, ויש לכם גם standardization, כל הקומפוננטות בנויות אותו דבר, זה ריפו אחד, אותם חוקים, אותם לינטים, אותם פורמטים, זה מאוד נוח. מצד שני, כשאתם רוצים לצרוך את זה, אתם בדרך כלל לא יכולים לצרוך רק חלק מזה, אתם מביאים את הכל, אתם עושים NPM install עכשיו לכל הלייבררי הזה,
יש טרי שייקינג, עובד חלקית במקרים מסוימים, גם לא מספיק טוב. גם אתם רוצים לעשות שינוי, אותו דבר, אתם צריכים לעשות פורק, קלון, אחרי זה להחזיר חזרה את הפול ריקווסט, עוד פעם אתם תלויים בצד שלישי, ואתם נתקעים בכל הנושא הזה, וגם כל הנושא של ורז'נינג, שהוא עכשיו ורז'נינג לכל השארד לייבררי הזה. מה שהייתם רוצים בעולם מושלם זה להגיד, הקומבו בוקס שלנו הוא בגרסה אחת, הבטן שלנו בגרסה שתיים, הצ'ק בוקס בגרסה אחרת, והייתם רוצים שליטה הרבה הרבה יותר טובה על כל העולם הזה, בשארד לייבררז מאוד קשה לעשות את זה. אז בואו נדבר טיפה על ביט ונראה מה זה ביט. אז בגדול ביט נבנה במיוחד כדי לענות על הבעיות האלה ולענות על הצרכים האלה. כל האנשים שאנחנו שבונים את ביט חווינו את הקשיים האלה על בשרנו, הרגשנו את הבעיות האלה בכל בארכיטקטורות השונות, חיפשנו בעיה, הבעיה הזאת נפוצה אצל המון ארגונים, וראינו שבאמת אין דרך מספיק טובה לעשות את זה, ולכן ביט קם. ביט עצמו טיפה איך הוא בנוי, הוא בעצם בנוי משני חלקים, הוא בנוי מ-CLI, שהוא open source, אפשר תכף לראות אותו, יש כבר 4,000 ומשהו סטארים, יש פה 200 איש, אז שבסוף ההרצאה יהיו עוד 200 אני מקווה, יש כמה בטח שכבר עשו, אז קצת פחות. אז יש את ה-CLI, שבעצם שהוא open source, מאפשר לעשות בעצם את כל הנושא של ה-isolation של קומפוננטה, עם כל החלקים שהיא צריכה, כל הדברים שקשורים ל-build configuration שלה, לטסט, לקבצים, ל-dependencies, לדוקס שלה, מאפשר בעצם לשתף את הקומפוננטה הזאת בין מקומות שונים, ויש לנו את הווב שלנו, אתם יכולים להסתכל על זה בצורה די דומה לגיט וגיטאב, כשביט דומה לגיט ו... ביטסורס דומה לגיטאב. ביטסורס הוא בעצם ווב אפליקיישן שבעצם קלאוד הוסטינג של קומפוננטות שאתם יכולים לפבלש לשם, לצרוך משם, לנהל מעל גבי זה הרשאות. תכף נראה את זה ועוד המון המון דברים שאפשר לעשות עם זה. אז בואו נראה את זה בלייב. מה שאנחנו הולכים לראות, אנחנו הולכים באמת לראות פלואו שלם סטנדרטי. אנחנו הולכים לראות איך אנחנו לוקחים פרויקט אמיתי, מוציאים ממנו קומפוננטות, משתפים אותם, לוקחים אותם בפרויקט אחר, צורכים אותם, משנים אותם ומסנכרנים את השינויים בחזרה. זה הולך להיות הדמו. אני רץ על סביבת טסט, זה הכל לייב, אני מאוד מקווה שלא יהיו פדיחות, אבל אם כן, אז אתם תתמודדו. אז בואו נראה רגע איך נראית האפליקציה שלנו, רואים טוב את הגודל מספיק טוב? שמאחורה? אחלה. אז בואו שנייה נפתח את האפליקציה שלנו ונראה איך היא נראית. מגניב, זה אפליקציה דומה לנטפליקס, מי שמכיר. יש לנו פה כל מיני, יש לנו איזשהו הדר וחיפוש ותמונה וכל מיני סדרות וכפתורים למיניהם. הרבה הרבה קומפוננטות שיש פה בדבר הזה, ומה שאנחנו עכשיו הולכים לעשות זה לקחת אותם ולשתף אותם. אז בואו נעצור שנייה אחת את הדבר הזה ונפתח את הקוד של הקומפוננטה. אז בואו טיפה נראה איך זה נראה. אז יש לנו פה בעצם כל מיני קומפוננטות. יש לנו כאן, רואים טוב אגב, גם פה, אנחנו בסדר? אחלה. יש לנו את הירו, יש לנו את איזשהו כפתור, אייטם, ליסט טוגל, לוגו, כל מיני דברים שהשם שלהם די מסביר מה הם אומרים. ובואו נראה איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה ו... מוציאים אותו החוצה לקומפוננטות. אז הדבר הראשון שנעשה, נסגור את זה שיהיה יותר טוב, זה נתחיל פרויקט חדש, ביטינית, מגניב, נוצר לנו בעצם איזשהו סקופ לוקלי של קומפוננטות, ועכשיו אנחנו מוסיפים קומפוננטות. נחסוך לכם את ההקלדה. מגניב, הוספתי 8 קומפוננטות, יכולים לראות, זה איזשהו גלוב פאטרן שאומר כך את כל מה שבתוך קומפוננטס, מה שראינו פה, תוסיף אותם כקומפוננטה, נוסיף גם את הסטייל שנמצא בתקייה אחרת, ובואו נראה שנייה אחת מה ביט אומר לנו עכשיו, מה מצבנו. יפה, אז בעצם מה שביט אומר לנו עכשיו זה שיש לנו קומפוננטות חדשות, הנה כל הקומפוננטות, ובואו נמשיך. מה שאנחנו עכשיו הולכים לעשות זה להביא בעצם סביבת קומפייל וסביבת טסט לפרויקט שלנו. אם נסתכל על השורה הזאת, אתם יכולים לראות שאנחנו מביאים את וויבפק, ואנחנו מביאים את קארמה מוקה,
כדי שהטסטים ירוצו ושהבנדלינג יעבוד. זה ייקח כמה רגעים. בעצם אחד הדברים שביט יודע לעשות זה לקחת את הסביבות האלה ולחטוף את הקומפוננטה ביחד איתם כדי שנוכל לשנות אותה מכל פרויקט אחר בלי להכיר את הקונפיגוריישן. אנחנו נראה את זה תכף בצד השני. בינתיים עד שזה מסיים, בואו נפתח שנייה אחת את ביט סורס. ככה ביט סורס נראה, זה סביבת טסט, אתם הראשונים בעולם שרואים את זה. יש פה קצת באגים, אז... אבל לא נורא. ומה שניצור עכשיו זה קולקשן חדש של קומפוננטות. בואו נקרא לו פייסבוק מיטאפ, אוקיי? אנחנו יוצרים סקופ חדש, בעצם איזשהו מקום לשתף אליו את הקומפוננטות. בואו נראה. מגניב, יש לנו סקופ, אין בו שום דבר. ובואו נחזור רגע לפה, עוד כמה רגעים. כמובן NPM install, כולכם יודעים כמה זמן זה לוקח. אחרי זה מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו בעצם הולכים להריץ לוקלית את הטסטים של הקומפוננטות, לראות שהם עוברים טסטים, אנחנו נייצר להם גרסה חדשה שמוכנה לשיתוף, נעשה להם טאגינג, ואחר כך נעשה להם אקספורט לסקופ שהרגע יצרנו. מגניב. אז בואו נתחיל בלעשות ביט טסט. בעצם מה שעכשיו קורה, ביט דואג מעכשיו לכל הקונפיגורציה. כמו שראיתם, לא הגדרתי שום דבר בשום מקום. הדבר היחיד שאמרתי לביט קודם כשהוספנו את הקומפוננטות, זה כאן הקומפוננטות, כאן נמצאים הקבצי טסטים שלהם, וביט, בבקשה תדאג לכל השאר, תפל בזה. אז בואו נראה שנייה אחת, את הטסטים רצים. מגניב. וכל הטסטים רצו, כל קומפוננטה בפני עצמה, חלק מהקומפוננטה תן להם טסטים, אבל אתם יכולים לראות שאירו עבר ואירו בטן עבר ונביגיישן. מגניב, אז הקומפוננטות שלנו עובדות, ואנחנו יכולים להוציא אותם החוצה. אז כמו שאמרנו, נייצר להם גרסה חדשה. בעצם מה שאנחנו עושים בטאג עכשיו, אנחנו נועלים את הגרסה, אנחנו נועלים את כל הדיפנדנסיז שלהם, נועלים את הקומפיילר והטסטר שלהם, נועלים את הדוקס שלהם, את הקוד שלהם, מייצרים גרסה חדשה. תוך כדי כמובן שהטסטים רצים שוב כדי לוודא שלא הכנסנו גרסה שלא עובדת. והדבר האחרון שנשארנו לעשות זה לעשות אקספורט לסקופ שהרגע יצרנו. בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו שולחים את זה לקלאוד ותכף נראה איך זה נראה וכמה מגניב זה. איזה יופי, מה עשיתי? טעות בשם בטח. כן, כן. זה שתול, זה בכוונה. כדי להוריד את המתח. אפשר בהחלט להשתמש בכלי הזה. מה שאתם הראשונים שרואים זה את ה-UI החדש. הכלי הזה בפרודקשן, יש אלפי משתמשים, ואתם מוזמנים כמובן להשתמש. בואו נעשה פה רגע ריפרש, נראה איך זה נראה. עוד שנייה אחת. האינטרנט, פייסבוק צריכים לעבוד על האינטרנט. מגניב, יש לנו את כל הקומפוננטות. בואו נראה את הבטן שלנו למשל, בואו נראה איך הוא נראה. ומה שאנחנו רואים פה זה כל מיני דברים מגניבים, קצת קשה לראות פה, סורי על הפונטים, אבל נורא, זה ייקח כמה שניות. בינתיים בואו נסתכל פה, מה שאנחנו רואים זה קודם כל את הדוקס של הקומפוננטה הזאת, כמו שראיתם לא הגדרתי את זה בשום מקום, ביט ידע לקרוא את זה אוטומטית מתוך הסורס קוד, אנחנו רואים את הפרופרטיז שהקומפוננטה הזאת יודעת לקבל, אנחנו רואים את הסאמרי של הטסטים, הטסטים האלה רצים עכשיו בעצם בענן שלנו, יש לנו CI לכל קומפוננטה והטסטים רצים מרחוק כדי שתדעו שהקומפוננטה אשכרה עובדת, יש הנה באג ראשון, על אמת. אנחנו נראה לכם איך זה נראה כשזה עובד פשוט. יש דוקומנטציה, אני תכף אולי אם אתם רוצים אני אפתח אותה. בכל אופן, מה שאתם יכולים לראות אחרי שהיינו רואים את זה בעצם, ביט סורס היה יודע לייצר, זה אותם קומפוננטות שפשוט הוצאתי אותם קודם למקרה שלא יעבוד. אתם יכולים לראות כאן פרינט סקרינים של כל אחת מהקומפוננטות. אם נאמר על חיינו ונפתח אותם בצד, בתקווה שזה כן יעבוד. בוא נעשה רגע... בוא נפתח את זה, בוא נראה אם זה עובד שנייה.
איזה מתח. אם לא ננסה לעשות דיפלוי תוך כדי ההרצאה. אוה, מגניב. יפה, ויש לכם קומפוננטה, אתם יכולים לראות אותה, היא לייב, אתם יכולים לשחק איתה, אם עכשיו נשנה פה את הטקסט שלה, הוא משתנה כמו שאתם רואים. אתם יכולים ממש לחוות את הקומפוננטה. בואו נסתכל קצת על עוד כמה דוגמאות שהכנתי מראש, סתם כדי שתבינו איך זה נראה, ואז נמשיך את הפלואו של הזה. אז React Bootstrap, מי שמכיר, Bootstrap, זה הסקופ של React Strap, כמו שאתם יכולים לראות. תחשבו שעשינו את האקספורט הזה מהפרויקט, זה הפרויקט האמיתי אגב, כן? זה לא בלי שינויים שלנו. אתם יכולים ממש לראות כל אחת מהקומפוננטות. שמתי את עצמי בקארד, נחתכתי, מגניב. וכמובן שאתם יכולים להיכנס לתוך כל אחת מהקומפוננטות האלה וממש לשחק איתם, לשנות הסטייטים שלהם ולראות את זה. הנה React Bell, גם כן ספרייה של UI Components, הנה Calendar, כל מיני קומפוננטות מגניבות. כמו שאמרתי, הנה דוגמה ספציפית של קומפוננטה, אתם יכולים ממש לפתוח אותה, אתם יכולים גם כן לשנות את הטקסטים שלה תוך כדי, בעצם לחוות את כל הקומפוננטות, אדיטור שנראה מגניב, גם אפשר לפתוח, לשחק, קפצ'ה, ככה בעצם זה נראה. אחרי שעשינו אקספורט, תחשבו על זה שאתם לוקחים את הפרויקט שלכם, שיש בו המון המון קומפוננטות, עושים את האקספורט הזה, ואחרי שתי דקות כל אחד יכול לראות ולחוות את הקומפוננטות האלה. יש לנו על כל קומפוננטה, אתם יכולים להתקין אותה, תכף גם נראה את זה לייב, באמצעות NPM, YARN או באמצעות BIT, כדי להשתמש בו בפרויקט אחר תוך שנייה. אנחנו מייצרים לייבלינג אוטומטינג על כל קומפוננטה, אם זה UI Components, אם זה כל מיני דברים שקשורים ל-React, כל מיני כאלה, אנחנו מייצרים בעצם את כל הקונטקסט והלייבלינג של הקומפוננטה, כל זה קורה אוטומטית, קיבלתם את זה מאיתנו, כמובן נתון לשינוי, אפשר לראות את הדיפנדנסי של כל קומפוננטה, את הדוקס, ובואו נמשיך רגע בפלואו שלנו. אגב, הוועד האמיתי, זה מפייסבוק מיטאפ, סתם בעיה זמנית. מגניב. אוקיי, אז מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו? מה שאנחנו רוצים לעשות זה להשתמש בקומפוננטה הזאת בפרויקט אחר. אז במקרה הכינותי מראש, פרויקט חדש, Create React App, לא עשיתי פה כלום. הנה הוא ככה, הוא נראה, כמו שאתם מכירים. מגניב, אין בו שום דבר מיוחד. ואנחנו רוצים להתקין את הכפתור שלנו. אז בואו נלך רגע לביט, נעתיק את הקומנד של NPM, נשים פה, בואו נשים בעצם YARN, בואו נעשה עם YARN, שיהיה מתאים, ואחרי כמה שניות אנחנו מקבלים את הקומפוננטה. בינתיים עד שזה מסיים בואו נעשה לה אימפורט בקוד, בואו נפתח רגע את האפליקציה, נוסיף פה את הכפתור שלנו, מגניב, אירו בטן, נוסיף את הכפתור עצמו, נוסיף אותו פה מתחת להדר, מגניב, וסיימנו. ככה פשוט, לייב על הבמה, והאפליקציה שלנו תכף תתרפרש. מגניב, הנה הכפתור שלנו כאן למטה, יכולים לראות אותו, לא רואים הכי טוב בזה, אבל הוא פה למטה. מגניב, אבל אמרנו שזה לא מספיק, כי אנחנו רוצים עכשיו, יש באג בכפתור, ואנחנו רוצים לשנות אותו מתוך הפרויקט הזה. מה אנחנו רוצים, מה אנחנו עושים? אנחנו מביאים את הכפתור, קודם כל אנחנו נייצר פה פרויקט חדש, גם כן נגיד לביט סלואינית, ונביא את הכפתור, מה אנחנו עושים עכשיו, בזמן האימפורט עד שזה יסיים. מה שאנחנו עכשיו ביט בעצם עושה, הוא מביא את הכפתור לתוך הסורס קוד שלנו, את הסורס קוד שלו, מייצר את כל הלינקים שצריך כדי שהאפליקציה שלנו תמשיך לעבוד. אם תראו, נוצרה פה תקיעת קומפוננטס, בתוך הקומפוננטס יש לנו פה את הקומפוננטה, את הקוד שלה, בואו ניכנס רגע לקוד שלה, ונעשה פה איזשהו שינוי בקוד, זה הקוד של הבטון עצמו, בואו נשנה נניח את הדיפולט ואליו שלו, מהירו בטן לפייסבוק מיטאפ. מגניב, שינינו את הקוד. בואו נראה קודם כל שהאפליקציה שלנו עדיין עובדת ושלא דפקנו אותה, כי הקוד עכשיו בעצם נמצא בכלל במקום אחר לגמרי, הוא לא נמצא בכלל בנוד מודולס, אבל כמו שראיתם לא שיניתי את ה-require, לא שיניתי כלום, הכל עדיין עובד.
ומה אנחנו עוד רוצים לעשות? אנחנו רוצים לעשות build לכפתור הזה. אמרנו שהוא משתמש בוויבפק, יכול להיות שהאפליקציה שלי פה משתמשת בכלל במשהו אחר, אולי משתמשת ברולאפ. אני לא רוצה להכיר את ההגדרות של הכפתור המקורי, אני לא רוצה להכיר מה היה בוויבפק, מה שמו שם, איך השתמשו בו, לא מעניין אותי. ביט דואג לזה, ביט שמר את זה כחלק מהמטדאטה של הקומפוננטה. כמו שאתם רואים, אני עכשיו עושה ביט בילד, לא הגדרתי שום דבר שקשור לוויבפק הקודם, הכל קורה אוטומטית. זה עוד פעם מתקין את הוויבפק, אז זה ייקח כמה רגעים. וזה יבנה לנו את הקומפוננטה. אחרי זה מה שנמשיך לעשות זה, בואו נעשה את זה אולי אפילו בטרמינל נפרד תוך כדי. מגניב. אז קודם כל, טוב, עוד שנייה. סיים. מגניב. אז קודם כל בואו נראה את זה שנייה אחת, שזה עבד. מגניב, השתנה הטקסט, אחלה, השינוי שלנו עובד, מגניב. בוא נראה שנייה אחת בסטטוס שלנו בביט. אוקיי, ביט אומר לנו שיש לנו קומפוננטה אחת במודיפייד. בוא נראה רגע את הדיף שלנו. יפה, אנחנו רואים באמת ששינינו את הטקסט, אנחנו יכולים לראות פה את הקומפוננטה ומה בדיוק השינויים. כמובן שנראה פה גם שינויים אם שינינו כל מיני דברים בקונפיגורציה שלה וכל מיני כאלה, נראה כאן את כל הדברים. ומה שאנחנו עכשיו רוצים לעשות זה לעשות טאג לגרסה החדשה. אני אדלג על הטסטים כדי לחסוך את הזמן של ההתקנה של מוקה. אנחנו מייצרים גרסה חדשה של הקומפוננטה הזאת מהפרויקט המקורי. מגניב, הנה נוצרה לנו גרסה 1.0.1, לא רואים פה, זה נחתך, לא נורא. נוצרה לנו גרסה 1.0.1 של הקומפוננטה, והדבר האחרון שאנחנו רוצים לעשות זה לשתף את זה חזרה בין הפרויקטים השונים. אז אנחנו נעשה עוד פעם אקספורט. מגניב. בואו נראה שנייה אחת פה שבאמת הכל עבד. עוד רגע. בסדר, מה שביט עכשיו עושה בעצם הוא מבנדל ב-CI את הקומפוננטה מחדש עם הגרסה החדשה, מביא את כל הדיפנדנסיז, מכין את הכל כדי שנוכל להציג אותה, לוקח כמה רגעים, ותכף נראה את זה עובד. אתם יכולים לראות פה את הגרסאות של הקומפוננטות, אתם יכולים לראות את הטסטים כשהם יסיימו לרוץ תכף. זה... טם, טם, טם. אנחנו אחרי זה נהיה בהרצאת React Performance ונדאג שזה יעבוד טוב, אחרי שנלמד את מה שיש לנועם להגיד. נועם, אם ההרצאה שלך מוצלחת, אז בהרצאה בדמו הבא זה אמור לעבוד טוב. בסדר, ניתן לזה עוד שנייה אחת, אם זה לא מסיים אז נמשיך הלאה. בכל אופן זה עובד, תאמינו לי. מה זה? כן, אני אתן ריפרש. הופה, מגניב. ויש לנו פה את הטקסט החדש, כמו שאמרנו, יכולים לשחק את זה. אנחנו נשים פה עכשיו טקסט שווה משהו, והכל קורה בלייב. וזהו, זה בגדול ככה נראה ביט. כמו שראיתם, בעצם לקחנו קומפוננטות מפרויקט קיים, שיתפנו אותם, בודדנו אותם, צרכנו אותם במקום אחר, ועשינו את כל הדבר הזה, שינינו, סנכרנו חזרת השינויים, ואת כל זה עשינו ב... הטיימר לא עובד, אבל משהו כמו בין 5-10 דקות לדעתי. כנ"ל לגבי פרויקטים הרבה יותר גדולים. אנחנו עשינו את זה כבר על המון פרויקטים, כמו שראיתם, וזה נראה ממש ממש מגניב. הדבר הזה בעצם פותח עולם חדש של יכולות של איך מוצאים קומפוננטות. לא הראיתי פה את כל נושא הסרט של קומפוננטות, אבל יש לנו בעצם איזשהו סרט קונטקסטואלי. כמו שאמרנו, יש לנו CI של קומפוננטות, יכולים לחוות ולשחק איתם, ולפתח אותם מכל פרויקט, לשנות אותם בקונטקסט המקורי, בלי לעשות פורקים, קלונים וכל מיני דברים כאלה. מה עוד? אז טיפה על ביט באקוסיסטם ואיפה ביט נמצא ביחס לאקוסיסטם ואיך הוא עובד עם דברים אחרים. אז קודם כל לביט ממש לא אכפת אם אתם עובדים במונוריפו, במולטי ריפו, עם לרנה, יארן וורקספייסס, מונוליט,
ממש לא אכפת לנו, אנחנו אדישים לזה, אנחנו יכולים לעבוד עם כל אחת מהארכיטקטורות האלה, אז מה שמתאים לכם. הנושא השני זה אינטגריישן. כמו שראיתם, כל קומפוננטה שהוצאתם עם ביט, אתם יכולים לצרוך אותה באמצעות NPM, אנחנו לא באים להתחרות בקונסמפשן שיש היום ל-NPM, כולם יוקרים אותו ועובדים איתו טוב, ראיתם, עשינו NPM install, הכל עובד טוב, כנל לכל מה שקשור לגיטאב, אנחנו, יש לנו אינטגרציות ל-NPM, לגיטאב, ליארן וכל הדברים האלה. כל הנושא של environment, יש לנו המון environment שביט יודע לטפל בהם, מביו, ריאקט, בבל, וויפק, רולאפ, כל מה שאתם רוצים פחות או יותר, אנחנו כל הזמן גם מוסיפים עוד ועוד. והדבר האחרון זה שביט, כמו שאמרתי, מאוד אקסטנדבילי, אתם יכולים לכתוב extension לכל דבר שאתם רוצים, ביט הוא open source, הוא נועד כדי שירחיבו אותו, יש לנו API של extensions שאתם יכולים להוסיף פחות או יותר כל דבר שאתם, כל דבר שאתם רוצים. מזמין אתכם להשתמש, זה הגיטאב שלנו, תכף נסתכל, ככה זה הגיטאב שלנו, כמה סטארים, 4,246, מגניב. זהו, אתם מוזמנים כמובן להצטרף לקהילה שלנו בגיטאב, בגיטר, דיסקורס, לאתר שלנו, bit10c.io, מוזמנים להסתכל, להשתמש כמה שאתם רוצים. שאלות, אם יש למישהו, רק אם כן, ביקשו שתלכו למיקרופונים פה בצדדים, אם מישהו רוצה לשאול שאלה כדי שישמעו את זה בהקלטות אחר כך. בכל אופן, תודה על ההקשבה. טוב, שלום לכולם. איך היה הרצאה של גלעד? מה אתם אומרים? מדהים, יופי, מאחור עשו כאלה... אני רואה גם את ההרצאה פה. וואי, זה מטורף הדבר הזה. אוקיי. אז ברוכים הבאים לפייסבוק. קוראים לי נועם, אני מפייסבוק, יש לי טאג, אמרו לי להכניס אותו כדי שזה לא יסנבר. אופ, אתם רואים? פנים שלי. ומה שההרצאה שבאתי לעשות לכם... רגע. זה על פרפורמנס בריאקט. עוד רגע נבין מה זה כולל. זה מאוד טכני. מניח ידע קודם בריאקט. אז אם ריאקט חדש לכם, יכול להיות שחלק מהמושגים לא יהיו מובנים. אתם מוזמנים בסוף לבוא ולשאול אותי. גם אנחנו נעשה שייר למצגת, ויש בכזה פרזנטר נוטס, שמתי מלא מידע, עם קישורים וכאלה, ואז אתם יכולים טיפה להעמיק בזה אם תרצו. אז אני נועם. זה אני. פעם צילמו אותי עם הצלם מקצועי, ואני משתמש בתמונה הזאת מאז. אני פרונט-אנד פה בפייסבוק, חלק קוראים לזה UI, חלק פרונט-אנד, אם אתם מדברים עם מישהו בפייסבוק זה כזה מאוד איך קוראים לזה, אבל אנחנו, אנחנו פרונט-אנד בפייסבוק. הופ. אז ככה השורש של ההרצאה הזאת, זה מה שאתם רואים פה, שאני מקווה שגם מאחור אתם צריכים לראות את זה, יש את מה שאתם רוצים, שזה אנימציה חלקה ויפה, אוקיי? ומה שבפועל קורה, שאתה לוחץ על הדרופ דאון או על הקולאפסיבל, איך שלא תקראו לזה, וזה כזה בקרטע, ולא בדיוק מה שרצינו, וזה יכול להגיע בדרכים שונות, זה יכול להגיע שאני מקבל איזשהו מידע חדש מהנטוורק, ואני שם אותו, ואז זה נורא איטי, או כמו שרואים פה, שביוזר אינפוט, שבעצם לחצתי על משהו, ומשהו קורה, וזה יכול להגיע בדרכים אחרות, ומה שאנחנו נדבר עליו פה בהרצאה זה איזשהו pitfalls מאוד גדולים לאיך זה יכול לקרות לנו בריאקט, אוקיי? ומה אנחנו יכולים לעשות עם זה כדי לשפר את זה בקלות, כבר כנראה לא היום, אבל מחר בבוקר שאתם חוזרים לפרויקט שלכם, לעבודה שלכם, כבר מה אתם יכולים לשפר. אז אנחנו נעבור על שלושה דברים, shoot component update, וזה לא יהיה רק הסבר מה זה שוט קודם אפדייט, אלא פיטפול מאוד גדול שיש, ואיך כדאי להשתמש בזה ואיך לא כדאי להשתמש בזה, מתי כן ומתי לא. דום מניפוליישנס, זה כזה יותר דום כללי, של, אבל בקונטקסט של ריאקט. והדבר האחרון זה אבנט וקולבקס, איך אנחנו בעצם מנהלים את האבנט וקולבקס, ועושים את זה בצורה שהיא יעילה. זה הנושא הראשון, שוט קודם אפדייט. לייף סייקל של ריאקט, זה כולם מכירים את שוט קומפוננט אפדייט? שמעו על זה? מישהו לא מכיר? יש כזה תהפוך. מישהו לא מכיר שוט קומפוננט אפדייט? אוקיי, אז אני לא ארחיב על זה יותר מדי. מחזיר ערך בוליאני, true or false,
כשאנחנו מחזירים true, אנחנו נמשיך לפונקציית render. כשאנחנו מחזירים ערך false, אנחנו לא נמשיך לפונקציית render. זהו בגדול, אוקיי? זה קורה רק באפדייט, לא במאונט. ואנחנו יכולים להגיע לפה או משינוי state, או שההורה שלנו יתרנדר, ואז בעצם מופעל אצלנו, אם אנחנו קומפוננטה, ההורה שלנו יתרנדר, מופעל אצלנו עכשיו הרנדר סייקל, אנחנו נגיע לשוד קומן אפדייט לפני הרנדר. אנחנו מקבלים את ה-next props, אנחנו, זה לא static function, אז יש את ה-dis, ואת ה-next state, ואנחנו יכולים לעשות עכשיו השוואות. משהו מאוד סטנדרטי שעושים, זה shallow compare. לוקחים את ה-next props, את ה-dis props, עושים איזה לולאה, משווים, כל כך נפוץ שיש את pure component, מכירים את זה? מכירים pure component? יופי. לפני שנה הייתי אומר את זה, אף כולם היו כזה, מה זה pure component? אז כל הכבוד, pure component. אחלה דבר, אבל גם על זה נדבר עוד רגע. אז pure component זה לקחת את המימוש המאוד בסיסי הזה, שהרבה אנשים עשו, ופשוט לשים אותו כקומפוננטה שאתה יכול לרשת ממנו, ולקבל את זה ככה built-in. הערך הדיפולטי של הדבר הזה זה true. אוקיי? זאת אומרת שאני סתם לוקח קומפוננט, היא תמיד תתרנדר. אנחנו אף פעם לא לעצור אותה. וזה איזשהו פשוט כלי לשיפור אופטימיזציה. זה לא כדאי לעשות עם זה הקים של לנסות לעצור אינדור בשביל פיצ'ר. זה פשוט שיפור אופטימיזציה. וזה סינכרוני. אוקיי? זאת אומרת, הרינדור של כל העץ קומפוננטות שאצלי, שתחתיי, לא יתרנדר כל עוד השון קומפוננט לא נגמר. אז יש פה גם איזשהו מקום לפיטפול, כי אם זה ארוך מדי, אז זה תוקע את כל הרינדור, אוקיי? אז בואו נסתכל ככה איזה דוגמה, שהיא קצת טריקית. יש לנו קומפוננטה שנקראת should not update, ואיזשהו רנדר מאוד בסיסי, רשום בו משהו, ואנחנו בסך הכל רושמים כל פעם שמתרנדר, אנחנו מוסיפים את הקאונטר, ויש לנו מימוש should comment update. אתם רואים את זה מאחורה? יופי, כן, לי איך להגדיל, מעולה. וכל מה שאנחנו עושים, זה לוקחים את ה-children שקיבלנו, ובודקים האם ה-next children זה לא אותו דבר. פשוט, נכון? עובד? מישהו מזהה בעיה עם זה? היה מישהו צעק לו. אוקיי, אז זה לא עובד. זה דוגמה, זה pitfall מאוד מאוד משמעותי, עם should component update. זה יעבוד רק כאשר children יהיה string, איזשהו ערך או number, או null, איזשהו ערך פרימיטיבי, אבל ברגע שchildren הוא array של React Element או React Element, תמיד ה-reconciliation יחזיר ערך חדש, אוקיי? זה הסיבה, ככה ה-reconciliation עובד, ובעצם מה שיקרה, שזה כמו לרשום true, אוקיי? חשוב לדעת כשמשתמשים בשוט קומדי אפדייט. pure component, אותו דבר, אבל pure component, לא ממש תהיה שוט קומדי אפדייט, כי הוא ממש כבר pure component. מה יקרה פה? אז אותו דבר, אם אני אקבל children שהם React Element, זה תמיד יתרנדר. זאת אומרת, pure component במצב הזה מחזיר true תמיד. זה גם חשוב לדעת, כי אם אנחנו מעבירים לו children, אז הוא תמיד יתרנדר, ואז לא עשינו כלום. כשניסינו למנוע את הרינדור, פשוט לא קרה שום דבר, זה ימשיך להתרנדר, ואנחנו נסתכל בפרופיילר וננסה להבין למה, ולא נבין למה. אז זה הסיבה. מה עושים עם זה? אנחנו יודעים עכשיו שיש לנו איזשהו טיפוס, שאם אנחנו נקבל אותו כאחד הפרופס, אז יש לנו בעיה לעשות שוט קומן אפדייט, נכון? מה אנחנו עושים עם זה? אז האפשרות הראשונה, וכמו שאתם רואים, הדדלי, זה לעשות דיפ קומפריסון. אל תעשו, זה לא עובד בכל המקרים, זה מסתמך גם על מימוש נוכחי של ריאקט, וזה גם, שוב, שוט קומבן אפדייט הוא סינכרוני, אז זה יכול לקחת יותר זמן מאשר מה שיכלנו לחסוך, אוקיי? ומה שאנחנו יכולים לעשות זה להשתמש בעוד פרופ. אני אעבור על זה טיפה מהר, זה דוגמה קצת ארוכה, אתם יכולים אחרי זה אם אתם רוצים להתעמק בה. זה ההורה, רגע כדי להבין מה קורה פה, אז נגיד ההורה מחליט אם הוא מביא לנו div מסוג A או div מסוג B, אוקיי? זו דוגמה מלאכותית, זה לא באמת קוד שאתם יכולים להריץ אחרי זה, והוא מביא אותו לקומפוננטה שנקראת should not update, ובסך הכל אנחנו מוסיפים את הפרופ הזה שהמצאנו, שנקרא type, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו משתמשים באיזשהו סוג של state כדי לחפות על זה שאנחנו לא יודעים להגיד האם ה-children השתנו או לא. אוקיי? אז זה טריק אחד שאפשר לעשות, אתם יכולים להיות יצירתיים ולעשות גם דברים אחרים שמתאימים לכם.
עכשיו חשוב להגיד פה על כל השוט קומפני אפדייט, כמו שאמרתי זה סינכרוני, אז יש פה איזשהו חרב פיפיות, שאם אני עושה משהו שהוא ארוך מדי, אני יכול לגרום ליותר בעיות פרפורמנס ממה שניסיתי לחסוך. אז לדוגמה, משהו שהוא פאטרן טיפה מוזר שהרבה אנשים עושים, זה לשים פיור קומפוננט על כל קומפוננטה. זה כמובן איזשהו מייקרו אופטימיזיישן להרבה קומפוננטות, שאולי זה יכל, מה שזה גרם שאנחנו מחשבים יותר, הוא יותר ממה שחסכנו בכלל. אוקיי? אז כל דבר כזה כדאי לבדוק בפרופיילר, באופן כללי, בעיות אופטימיזציה ולהגיע לשוט קומפוננט אפדייט, אל תעשו לפני, don't do pre-optimization. תעשו אופטימיזיישן רק כשאתם צריכים אופטימיזיישן. ואל תתחילו עם זה מראש, פשוט לשים פיור קומפוננט להכל. כשאתם מגיעים לבעיה הזאת, תתחילו. מקום שמאוד טוב, כזה סטנדרטי, לשים שוט קומפוננט אפדייט, באיזשהו מימוש מאוד בסיסי, זה גבוה בעת של הקומפוננטות. יש לכם איזשהו קומפוננטה שרשומה לסטור, אתם יודעים בדיוק מתי היא אמורה להתרנדר ומתי לא. זה המקומות האידיאליים לשים שוט קומפוננט אפדייט. אבל שוב, כשאתם יודעים שיש לכם בעיות פרפורמנס ושאתם רוצים לפתור אותם, ותמיד כדאי עם פרופיילר. הנושא הבא, דום מניפוליישן. אז פה יש לנו כמה דברים שונים שיכולים לקרות, זה מאוד JavaScript סטנדרטי ואיך הדפדפן מתרנדר. אז רגע, אני עושה כזה חזרה כללית למי שלא זוכר. הדפדפן יש לו שלושה שלבים שבהם הוא מרנדר את הדף. הראשון זה layout, הוא מחשב את הגודל של כל האלמנטים. ומחליט איפה הם בדף, זה נעשה בצורה רקורסיבית, זה תהליך מאוד ארוך. השני זה paint, מחליט את הצבעים של כל אלמנט, והשלישי זה composite, זה לוקח את כל הדברים שנעשו בשכבות שונות, אם נגיד עשיתי משהו בפיקסט או בזינדקס, אז זה בשכבה אחרת, ואז שם את כולם ביחד ומרכיב לנו את הדום. כמובן שאם אנחנו נעשה את השלב האחרון, זה יהיה הכי קצר, ואם נעשה את הכל, אז זה יהיה הכי ארוך, כי ברגע שאנחנו עושים layout, אנחנו נצטרך לחשב מחדש את הפיינט ונחשב את הקומפוזיט, וזה יהיה כמובן הרבה יותר ארוך. אז כבר דבר ראשון שאנחנו רוצים לעשות בדום מניפוליישנס, זה לדאוג שאנחנו משתמשים ב-CSS triggers נכונים. יש אתר שנקרא CSS triggers, ממש ככה, והוא יכול להגיד לכם מה עושה מה, נגיד transform, הרבה יותר טוב מ-height או מ-left, כי transform עושה קומפוזיט, ו-height ו-left עושים trigger ל-layout, שיקח יותר זמן, CSS trigger. זה רשום פה גם ב... אתה לא יכול לראות את זה. אבל זה רשום גם בנוטס, שיהיה לך אחרי זה. דבר שני שיכול להיות לנו בדום מניפוליישנס, זה איזשהו ניהול לא נכון של מתי אנחנו מבצעים פעולות. אם אנחנו נבצע פעולות מאוד מהר, אנחנו נבצע לדוגמה רייט לדום, ומיד אחרי זה נעשה ריד, אנחנו סוג של לא נותנים לדפדפן לנוח, ומחייבים אותו לעשות מה שנקרא forced reflow. בעצם לחשב שוב פעם את כל התהליך. כי אנחנו אומרים לו, אנחנו צריכים את התוצאה הכי עדכנית. ויכול להיות שהוא עוד לא מוכן לעשות את זה, הוא יכל לעשות בית של כמה פעולות לפני זה, ורק אחר כך לחשב את זה, ולחסוך ככה בזמן. אבל בגלל שאנחנו מבקשים את ה-read ישר אחרי הרייט, אז הוא דואג שאנחנו נחשב את זה שוב. ובואו נראה איזושהי דוגמה. אתם זוכרים את הקופסה הזאת מהשקף השני? כן? אז זה הקופסה שמקרטעת. זה הקוד שלה. מישהו מזהה פה איזה בעיה? מה אמרת? כן, יש J, אבל למה? אתם רואים את הקוד? אם מישהו מזהה בעיה, אז רגע אני אעבור על זה. הפונקציה נקראת update height, אנחנו מחזירים לה אם זה פתוח או סגור, כשלוחצים זה מעביר אם זה פתוח או סגור, וכל מה שאנחנו עושים זה לוקחים את האלמנט הפנימי, את ה-scroll height שלו, בעצם את הגובה האמיתי שלו, גם אם זה סגור וגם אם זה פתוח זה יהיה אותו גובה, ואנחנו שמים את זה לאלמנט החיצוני, אנחנו שמים את זה לסטייל שלו. אוקיי? יפה, אז דבר ראשון, אנחנו בדיוק, אנחנו עושים קריאה וכתיבה אחד אחרי השני, כי זה קריאה, scroll height, וזה כתיבה. עכשיו, מה יקרה אם יהיה לי שתי קומפוננטות כאלה על הדף? אז קיבלתי קריאה, כתיבה, קריאה, כתיבה. נכון, זה בדיוק מה שלא רוצים לעשות. יהיה לי 10 קומפוננטות על הדף, הכפלתי את זה בעוד. כל שתי קומפוננטות שיש לי זה עוד force reflow. כבר בעיה אחת. בעיה שנייה, שמישהו מזהה פה? אפשר היה לכתוב אפס, או? לאאוט, יפה. הוא צריך לקבל פה איזה תעודה. אז זה הייט, ויכלנו לעשות טרנספורם, נכון? או סקייל נגיד. יכלנו לעשות, אם לא היה לנו בעיה שהטקסט יתקבצ'ץ' קצת, יכלנו לעשות סקייל. סקייל זה טרנספורם, ואז זה עושה רק קומפוזיט, לדוגמה.
ספציפי פה, נגיד, ואנחנו החלטנו החלטה פרודקטית, שאנחנו לא רוצים שישאר פה מלבן לבן כזה כשזה נסגר, נכון? כי אם אנחנו משנים רק טרנספורם, אז בעצם לא שינינו את הלייאוט, הגודל של האלמנט לא משתנה באמת, אנחנו מקטינים אותו, זה הקטנה שהיא רק ויזואלית, בלייר שהוא נמצא, ובעצם יישאר פה מלבן לבן. ואז משהו נגיד כמו המלבן הזה, האלמנט הזה שיש פה, לא יעלה למעלה. עכשיו, יכול להיות שאנחנו רוצים את זה, יכול להיות שלא. אם אנחנו רוצים את זה, זה בעיה, אנחנו נהיה חייבים לעשות הייט. אז במקרה הזה, אנחנו רוצים את זה, אנחנו חייבים לעשות הייט, אז אנחנו נשאר על הייט, אבל בואו נראה איך אנחנו מסדרים את הריד והרייט. אז מה אנחנו עושים? עכשיו, הנקודה הזאת, זה נקודה שאתם, כשאתם בונים את הקומפוננט הפעם הראשונה. זה בשונה משום קומפוננט אפדייט, זו אופטימיזציה שאתם יכולים לעשות כבר בשלב הראשון, היא לא תעלה לכם כלום, וכבר אתם מקבלים משהו שאם מישהו ישתמש 10 פעמים בקומפוננטות שלכם, היא תעבוד והיא לא תשבור, היא לא תשבור את הדף. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשתמש ב-Request Animation Frame. Request Animation Frame זה API שהדפדפן נותן לנו, שבעצם אומר, קח את הקולבק הזה, תריץ אותו בפריים הבא. אוקיי, הדפדפן שואף להריץ 60 פריימים בשנייה, כשאנחנו עושים פעולות מאוד כבדות זה יורד, אבל זה בעצם מה שזה עושה, שזה יקרה בפריים הבא. אנחנו בעצם מפרידים את הריד, אוקיי? אתם רואים את ההייט ב-Request Animation Frame 1, ואת הריד ב-Request Animation Frame 1, ואת הרייט ב-Request Animation Frame אחר. יש פה קצת אקסטרה קוד כדי לבטל את ה-Request Animation Frame הקודם, למקרה שאחד רץ, שלא נשאר עם מלא Request Animation Frame רצים. וזה כל מה שזה עושה. אפשר גם לעשות את זה עם set timeout, מי שמכיר, זה פשוט ידחה את זה יותר, או יש כל מיני טריקים שעושים שתי request animation frame, שאתם יכולים למצוא בחיפושים ב-stack overflow. אני עד היום לא הצלחתי להבין מה זה עושה, שתי request animation frame, אבל אנשים עושים את זה. זה בסך הכל ידחה את זה בשתי פרמים ולא אחד. וזהו. אז להשתמש ב-request animation frame, להעדיף composite על פני layout, ובואו נעבור לנושא הבא. אז הנושא האחרון שלנו זה מה אתם עושים כשאתם מקבלים איזשהו user input. Touch move, scroll, resize, ועכשיו אנחנו, נגיד, בנינו קומפוננט React שמשתמשת בו. אז אנחנו נראה עכשיו דוגמה מאוד פשוטה של input, אוקיי? שכל מה שאנחנו עושים זה on change. זהו, ה-user יכול להכניס עכשיו טקסט. מי שמקבל את המידע הזה, מקבל עכשיו רצף, אתם רואים פה את ה-on props on change, מי שמעביר לנו את ה-on change לקומפוננטה הזאת, יקבל רצף כשה-user יכתוב. זאת אומרת, כל עוד שה-user יכתוב, הוא יקבל. למה שלא נגביל את זה, נכון? פעם לפני React היינו עושים throttle, היינו עושים debounce, חופשי, למה לא ב-React? אז משום הזה כזה לא מקובל, אבל אפשר לעשות את זה. יש לנו לודש, יש לנו underscore, מה שאתם מעדיפים, אישית אני מעדיף לודש, ואפשר להשתמש ב-throttle או debounce, עוד רגע נראה איך עושים את זה. מישהו יודע להסביר מה ההבדל? אם אתה יודע, אתה תקבל באמת תעודה. אוקיי, אז טרוטל מחייב לנו שב-X מיליסקנד הפעולה תקרה. אוקיי? אני מגדיר ב-100 מיליסקנד, אני רוצה שהפעולה תקרה. עכשיו יש כל מיני אפשרויות שונות, אם אתם משתמשים בלודש, אז יש טריילינג, יש לידינג, שאם זה יקרה הראשון אתה תקבל אותו, האחרון אתה תקבל אותו, אבל הדפולטיבי זה לקבל את ה... אבנט הראשון שקרה, ואז כל חלון של 100 מיליסקנד נגיד, אם קבעתי שהטרוטל שלי הוא 100 מיליסקנד, אני אקבל אבנט אחד. אוקיי? אבל מובטח לי שאני אקבל אבנט כל עוד היה אחד, בכל 100 מיליסקנד. דיבאונס לעומת זאת, דואג שיהיה דיליי מאז האחרון שקרה, שלא קרה עוד אחד. אוקיי? גם פה אפשר לעשות לידינג או טריילינג, אם אני רוצה את הראשון שקרה או את האחרון שקרה, אבל בסופו של דבר, אני אחכה מהאחרון שקרה, ואז אני אביא לך את האבנט. האם אני אביא לך את האבנט הראשון שקרה או האחרון שקרה, זה אופציה שאפשר להעביר לו בארגומנט. אבל לדוגמה בדיבאונס, באינפוט, כל עוד אני אכתוב, אני אמשיך לכתוב, האבנט לא יקרה. בסדר? רק כדי להמחיש. ואני אמשיך לחכות, שנייה, שתיים, עד שהמשתמש יפסיק לכתוב, ל-X מיליסקנד שאותו הגדרתי, לעומת טרוטל, שאם המשתמש ימשיך לכתוב, אז כל X מיליסקנד אני אקבל אינפוט אחד. אז בואו נראה איך עושים את זה בריאקט, זה מאוד פשוט, אפשר לעשות את זה, אם אתם משתמשים בבאבל חדש, אז אפשר לעשות את זה עם כזה קונסט, כדי לחסוך את הדיס בקונסטרקטור, אבל אנחנו נגדיר איזושהי פונקציה, on change debounce, ופשוט נעטוף את הפונקציה הקודמת שהייתה לנו,
זה ממש הפונקציה הקודמת, נעטוף אותה בדיבאונס עם כמה מיליסקנד שאנחנו רוצים. ומה שזה גרם, שעכשיו שהמשתמש כותב, זה יקרה רק אחרי 300 מיליסקנד שהוא הפסיק לכתוב. וזה כבר שיפור ביצועים מאוד פשוט, אפשר לעשות את זה לנטוורק קונקשן, אפשר לעשות את זה, כמו שאתם רואים פה, זו דוגמה מאוד פשוטה, לסתם קומפוננטה שעושה יוזר אינפוט, כי אנחנו לא יודעים מי ישתמש בה ואיך הוא יקבל את המידע. אולי להעביר את זה כפרופס, כמה הדיבאונס שאנחנו רוצים. ואז מישהו יכול לשלוט על זה מבחוץ. איזשהו אדישן מאוד נחמד. אז זהו, זה היה ההרצאה. ככה לסיכום, שוט קומן אפדייט, אל תשתמשו יותר מדי, תעשו פרופיילינג, תחליטו מתי זה טוב, ואז תשתמשו בו ותיזהרו מריאקט אלמנטס. בכל הנושא של אדום, אז גם הפרופייל הוא החבר הכי טוב שלכם בדבר הזה, הכי קל לזהות ככה רגרסיות, ולהימנע מלאאוט ולנסות יותר לקומפוזיט, וריקווסט אנימיישן פריים יציל לכם את החיים בגדול. ריקווסט אנימיישן פריים אחד, יכול להבטיח לכם. וזהו, תודה רבה.